היו היה לפני הרבה שנים עולם בראשית, כך כתוב בספרים. שנאה וקנאה בו, מלחמות בין אחים, ויירא הדבר בעיני היושב במרומים. לא לא לא, לא לא לא, סבא ישראל בא בימים, אסף אליו את כל הילדים, נפרד במילות נבואה וברכה, כל אחד ואחד לגילוי זכה. לילה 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 לילה. לסבא ישראל היו שני נכדים, בנים ליוסי ואוסי, הורים נכבדים שצמחו מהקושי ועלו לגדולות הרחק מהבית בגובה היום. לילה לי, לילה לי, לילה לי, לילה לי, לילה לי, לילה לי. בני טובים, אוהבים, לראשונה בהיסטוריה, איזה יופי, אחים, אהובים, לא פגע, לא ריב, לא חלילה, קנאה, קיבלו כל בחירה, בעין טובה, לילה לי, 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 ולכן הם זכו לשמש לדוגמה ומופת לדורות הבאים, בכל מקום, בכל עת, כאחים הראויים לבחורת הברכות, גם אם הקטן ליותר והגדול קצת פחות. לא נורא, מה יש?